מחר בצהריים ראוי לכל אחד ואחד ללכת להשתדל להתפלל תפילת מנחה מוקדמת, מכיוון שמצד הדין צריך להתפלל תפילת מנחה קודם הדלקת הנר, כדי שלא יהיה כשני דברים הסותרים זה את זה. מה סותרים זה את זה? הרי תפילת המנחה היא כנגד קורבן התבין שאת בין הארבעים, והדלקת הנרות זה כנגד המנורה שבבית המקדש, והמנורה הייתה, היו מדליקים אותה אחרי קורבן התבין של בין הארבעים. לכן צריך להתפלל לכתחילה מנחה קודם. אבל כל זה דווקא במקומות שיש ריכוזים של אנשים חרדים שעושים כזה דבר, מנחה ב-12 במחר, ב-12 וחצי, ב-1 וכן על זה הדרך. אבל מקומות שאנשים, רובם שם אנשים, זה לא אברכים, זה אנשים עובדים, ויש כאלה חוזרים מהעבודה מאוחר, והם לא מספיקים לעשות מוקדם את המנחה, והם עושים את זה כרגיל כמו בכל שבת, אין ברירה, אנחנו נדליק נרות ונלך אחרי זה לבית הכנסת להתפלל מנחה. אבל לא בגלל זה אנחנו נתפלל מנחה ביחיד. כן, במצב הזה אנחנו נקדים את הדלקת הנר בחוסר ברירה לתפילת המנחה, מכיוון שאין מה לעשות, אז לא מתפעלים מנחה ביחיד בגלל זה. החשיבות של תפילה בציבור היא חשיבות גדולה, ולא מבטלים בגלל זה תפילה בציבור. בבית הכנסת, מחר מדליקים נרות חנוכה, מברכים רק ברכה אחת ולא שניים. לא מברכים גם להדליק וגם שעשה ניסים, אלא רק ואך ורק להדליק, מכיוון שכל הציבור כבר הדליקו בביתם. אז הדין אומר שמברכים רק ברכת להדליק, בלי ברכת שעשה ניסים. כך הדין, וצריך לשים לב לזה, ולפני שהמדליק בבית הכנסת, אם אתה נמצא, תעיר לו. רק ברכה אחת. בשבת מוציאים שני ספרי תורה. ספר תורה ראשון של פרשת השבוע כמובן, ספר תורה שני של חנוכה שקוראים בפרשת הנשיאים. מתחילים ודאי בספר הראשון, קוראים בו שבעה עולים, והמפטיר עולה בספר השני בקריאת פרשת הנשיאים, וביום החמישי, מחר זה יום רביעי, יום שבת בבוקר זה ביום החמישי, וקוראים בהפטרה את העניין של הנרות של זכריה, זוהי ההפטרה של שבת. צריך לזכור לומר על הניסים, כבר הזכרנו את זה, גם בברכת המזון וגם בתפילה, מי שלא אמר אינו חוזר. וזה לא אם אני רוצה אני חוזר, אסור לחזור, מי שחוזר זה ברכות לבטלה. גם אדם שלא ידע את ההלכה או ששכח ולא אמר על הניסים וחשב שצריך לחזור, והתחיל לחזור על תפילת 18 ופתאום הוא נזכר באמצע, בואי נה, הרב אמר שלא חוזרים. עכשיו הוא כבר באמצע תפילת 18 השנייה, מה הדין? צריך לעצור, אפילו באמצע ברכה אסור לו להמשיך, צריך להפסיק ולומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, על כך שהוציא ברכות לבטלה. זהו הדין, מלבד בתפילת ערבית שיש לנו דין שאומר שאפשר להתפלל בערבית ולהמשיך על דעת נדבה, מכיוון שאין תפילה חצי חובה חצי נדבה, לכן הדין הוא שבערבית זה אפשר כתפילת ערבית רשות. כן, זה לגבי העניין של על הניסים. יש חילוקי דעות איך לומר חשמונאי ובניו או חשמונאי. האם א' נחה חשמונאי או א' בחיריק חשמונאי? להלכה עדיף לומר חשמונאי, אבל גם מי שאומר חשמונאי לא משתבש בין כך ובין כך. מי שלא יודע מה פירוש המילה חשמונאי, זה או שקראו לו בשם חשמונאי, כך כינו את יוחנן, או שחשמונאי זה עניין של חשיבות, כמו יתיו חשמנים מיני מצרים, אדם חשוב נקרא חשמונאי. זה לגבי העניין של על הניסים. מוצאי שבת, מוצאי שבת אנחנו מדליקים את הנרות בבית הכנסת לפני ההבדלה. בבית הכנסת קודם עושים הדלקת נרות ולאחר מכן הבדלה. בבית קודם הבדלה ולאחר מכן הדלקת הנר. ולמה ההבדל הזה? תודה רבה דניאל. ולמה ההבדל הזה? בגלל בבית הכנסת אנחנו קודם כל מה עושים? קודם כל עושים הדלקת הנר. למה? כדי לא להראות שאנחנו רוצים לצאת מהשבת מהר. אז קודם עושים הדלקת הנר ולאחר מכן הבדלה. אבל אותו אחד שנותנים לו להדליק נרות צריך להזכיר לו, שבשביל להדליק נרות צריך לשאול אותו, אתה אמרת וישמע אחריי כל רעש גדול, אני בקושי שומע את עצמי מהרעש שיש פה. אותו
אותו אחד שהולך להדליק את הנר צריך לשאול אותו, אמרת אתה חוננתנו בתפילת 18? מה זה משנה? כי צריכים לדעת, זה לא דין רק לחנוכה, לכל השנה. למשל האישה בבית, בדרך כלל האישה לא מתפלל תפילת ערבית של מוצאי שבת. הגמרא מסכת ברכות אומרת שיש שני תקנות. יש תקנה לומר הבדלה בתפילה, יש תקנה לומר הבדלה על הכוס. מה זה הבדלה בתפילה ומה זה הבדלה על הכוס? אז הגמרא אומרת, בהתחלה היו עשירים, קבעו על הכוס, היו עניים, קבעו בתפילה, חזרו והשירו, חזרו, קבעו על הכוס, השירו את שניהם. ההלכה היא שההבדלה בתפילה מתירה לנו בעשיית מלאכה, וההבדלה על הכוס מתירה לנו אכילה, אסור לאכול קודם הבדלה. מותר לשתות רק מים לפני ההבדלה, אבל כל שתייה אחרת לפני ההבדלה אסורה. אכילה ודאי אסורה לגמרי לפני ההבדלה על הכוס. מלאכה, אף על פי שיצא שבת, כל עוד לא עשית, אמרת, אתה חוננתנו בתפילה, אסור לך להדליק אש או לעשות מלאכה, כי אתה חוננתנו, הוא מוציא אותך מהשבת. מה עם האישה בבית? בעלה עוד לא הגיע, לא עשה לה הבדלה, היא רוצה עכשיו לעשות מלאכות עד שבעלה יגיע, כבר יצא שבת. צריך להגיד לאישה שהיא צריכה לדעת, שאיך שיצא שבת היא צריכה לומר את המילים האלה, ברוך המבדיל בין קודש לחול, במילים האלה, בלי ברכה, בלי שם השם, חלילה, ברוך המבדיל בין קודש לחול, ואז מותר לה לעשות מלאכה. אותו דבר גם, מי ששכח לומר את חוננתנו בתפילה, אינו חוזר, לא חוזרים, אבל מה? אם הוא רוצה לעשות מלאכה, הוא צריך לומר, ברוך המבדיל בין הקודש לחול. גם כאן, כשאני אומר לאותו אדם, מה לא, אתה הולך להדליק נרות חנוכה עכשיו בבית הכנסת, אמרת, אתה חוננתנו? מה אכפת לך? אכפת לי, בשבילך. אם מותר לך להדליק אש, יצא שבת, אתה צודק שיצא שבת, אבל אם לא אמרת, אתה חוננתנו, אסור לך להדליק. לכן אם שכחת, תאמר עכשיו, ברוך המבדיל בין הקודש לחול, ואז תדליק את הנרות. לאחר מכן בבית הכנסת עושים הבדלה. בבית אנחנו קודם כל נעשה הבדלה וחזק הדלקת נרות, למה? כי יש לנו כלל שאומר תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, אז בבית קודם עושים הבדלה ואחר מכן הדלקת נרות. צריך לזכור שמחר בצהריים שאנחנו מדליקים נרות, מדליקים אותם ודאי מבעוד יום, אי אפשר להדליק בלילה, חס ושלום, זה שבת. אז מתי מדליקים? בזמן שכתוב בלוח כניסת שבת, אז מדליקים את הנרות 5 דקות קצת יותר קדימה, זאת אומרת עוד 5 דקות אחרי זה מה שכתוב בלוח. הרבה יגידו לי, מה? אחרי שכתוב בלוח, מה זה שבת? זה לא שבת, מה שכתוב בלוח, את השעה של כניסת שבת זה 20 דקות לפני השקיעה. 20 דקות לפני השקיעה, למעשה השבת נכנסת בשקיעת החמה. אבל אנחנו לא מכניסים את השבת בשקיעת החמה, מכיוון שיש לנו מצווה של תוספת מחול על הקודש מדאורייתא. תוספת שבת ותוספת יום הכיפורים זה דאורייתא. חייבים להוסיף מחול על הקודש. כמה צריך להוסיף? אין לזה שיעור. אנחנו עושים 20 דקות בדרך כלל בלוח, אבל מחר, כיוון שזה חנוכה, אז אנחנו במקום לעשות 20 דקות, 20 רבע שעה, כדי להיות קצת יותר קרובים לשקיעת החמה, נדליק את הנרות, הבעל יברך 2 ברכות, ידליק את הנרות ואשתו מיד תלך להדליק נרות שבת, צריך להדליק קודם נרות חנוכה, ולאחר מכן האישה תלך להדליק נרות שבת, וכך אנחנו נכנסנו לחנוכה. אבל צריכים לשים לב, בשבת מחר, להשתדל לשים, בכלל, כל החנוכה להשתדל לשים נרות גדולים או הרבה שמן, שידלוק לפחות 30 דקות, אבל מחר צריך שידלק יותר, כי אתה צריך שידלק מרגע שידלקת עד צאת הכוכבים, ומצאת הכוכבים עד 30 דקות, אז בערך צריך לשים שמן שידלק לפחות 1.25 שעות. לכן להיזהר, מה? חייב מה? רק 30 דקות? זה לא טוב. מי שמדליק בקושות כאלה מחר, זה ברכה לבטלה, מכיוון שהנרות לא דולקים בזמן. אז מה עשינו בזה? אז מה אם הדלקת בזמן? הדלקת בזמן כי אין ברירה, אבל זה צריך לדלוק בצאת הכוכבים 30 דקות. אז אם אין לך כוסות כאלה, אז תשים נרות גדולים, ואם אין לך נרות גדולים, אז תשים כוסיות של... אתה יכול לשים מגש עם כוסיות, אתה יכול לשים מגש עם כוסיות של ערק. לא צוחק, מגש. מחר כמה נרות? 4? שים 4 נרות, ונר אחד תשים כוס על כוס של ערק, 2 כוסיות אחד על השנייה, זה שמש, תמלא אותם בשמן, שים פתיל צף, שלום על ישראל. לא בעיה, לא צריך כוסיות דווקא של חנוכה, אין דין כוסיות של חנוכה. ואם לא, אז תשים נרות גדולים. אבל לשים רק 30 דקות, זה ודאי ברכה לבטלה מחר. במוצאי שבת, כמו שאמרנו, אנחנו בבית עושים קודם כל הבדלה, ולאחר מכן הדלקת הנרות. זהו הדין. וביום שני בבוקר, יום שני, כן, יום שני בבוקר יש לנו ראש חודש.
ראש חודש טבת ביום שני בבוקר. ביום שני בבית הכנסת אנחנו נוציא בבוקר שני ספרי תורה. ספר תורה אחד של חנוכה, ספר תורה אחד של ראש חודש. בספר תורה הראשון אנחנו נקרא של ראש חודש. למה? עוד פעם, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. ראש חודש הוא יותר תדיר מחנוכה. חנוכה פעם בשנה, ראש חודש זה כל חודש. לכן קודם כל קוראים בספר של חנוכה שלוש עולים, שלושה עולים יעלו בספר הראשון. והעולה הרביעי בספר השני. ואם קרה מצב שהחזן טעה ושכח ולא שם לב וקרא את כל העולים בספר הראשון. גמר את כל הקריאה, ארבע עולים בראש חודש. פתאום הוא שכח, יואו, עשינו עוד ספר. לא קראנו חנוכה, והיום יש רק ארבע עולים, ראש חודש זה ארבע עולים. מה נעשה עכשיו? עדינו, אין ברירה, חייבים לעלות עולה חמישי לספר תורה השני. משום פגמו של ספר תורה. אתה לא יכול להוציא ספר תורה ולא להשתמש בו, זה נראה כאילו הוא פסול. לכן, אף על פי שבראש חודש עולים רק ארבעה, כאן אין ברירה, יעלה חמישי, ויקרא בספר תורה השני את העולה של הנשיאים של פרשה של חנוכה של אותו היום. זה לגבי העניין של קריאת התורה בחנוכה, ומה יש לנו עוד? כן, אז ככה, יש לנו דין שאומר שהשמן של נרות חנוכה, מה שנשאר מהשמן, מה הדין של השמן? יש הרבה אנשים שואלים. קניתי בקבוק שמן לנרות חנוכה, והשתמשתי בו, ונשאר שמן בבקבוק. מותר להשתמש בשמן הזה או לא? זה שמן של חנוכיה, זה שמן שיש בו קדושה. מה איתו? מותר להשתמש בשמן הזה למה שרוצים, כי אין פה כלום. זה שמן רגיל לחלוטין. יותר מזה, אפילו שמן ששמתי בחנוכיה ולא הדלקתי, עדיין, בסוף לא הדלקתי, השתמשתי באחר, מותר להוציא אותו להשתמש בו. מתי אנחנו, יש לנו כלל בהלכה שאומר שייחוד בלבד לא מועיל. צריך גם ייחוד וגם מעשה. איפה ראינו את זה בהלכה? בהלכות תפילין. לאדם שלקח עכשיו נרתיק, לשים בו תפילין. עשה אותו בשביל תפילין. ייחד אותו בשביל לשים בו תפילין. אבל עדיין לא שם בתוכו תפילין. מותר לקחת אותו לשים בפנים עכשיו כסף. למה? אזמנה, כך זה נשכר בלשון הגמרא בלשון שולחן ערוך, אזמנה ולא צרבה. צרבה ולא אזמנה, מותר. אזמנה וצרבה, אסור. מה זה אזמנה? רק הזמין אותו, הכין אותו. כל עוד לא שם בו, לא צרר את זה בתוכו, לא צרבה, זה כלום. אפילו אם צרבה ולא אזמנה, שמתי את זה בתוך שקית, בתוך משהו, אבל לא הזמנתי את זה לזה, גם לא. צריך שתי תנאים. גם צרבה וגם אזמנה. יוצא שהזמנה בלבד היא כלום. ולכן זה שהזמנתי את השמן הזה לחנוכיה, זה שום דבר מותר להשתמש בו. אבל כאשר שמתי שמן בחנוכיה והשתמשתי בחנוכיה והדלקתי, ועכשיו נשאר לי שמן בחנוכיה, מה הדין של השמן הזה מותר להשתמש בו? לא, זה שמן של קדושה. אמנם שזה מחלוקת, יש פוסקים שאומרים שזה כלום, מכיוון שכבדה אין זקוק לה. טוב, אבל להלכה כתבו הראשונים שמה אנחנו נעשה? שמן שנשאר לי בחנוכיה בתוך הכוסיות מהיום הראשון, אני אוסיף עליו ביום השני, ואני אשתמש בו ביום השני. נשאר לי ביום השני, אני אוסיף עליו ביום השלישי, אשתמש בו בשלישי, וכן על זה הדרך. אבל כתב מרן, בסוף הלכות חנוכה, כתב מרן, שמן הנותר מן הנרות ביום השמיני, עושה לו מדורה ושורפו במקומו. מה זה שמן הנותר ביום השמיני? מה מיוחד ביום השמיני? כי ביום הראשון יכלתי להשאיר ליום השני, להשתמש ביום השני. אבל ביום השמיני מתי נשתמש בו? אין כבר. לכן צריך לשרוף אותו. למה? זה שמן של נרות חנוכה שאסור להשתמש בו. אסור להשתמש בו. הנרות הללו קודש, אבל אני לא משתמש בהם. אני לא יכול לשמור את זה למשל לנרות שבת. כי נרות שבת מותר ליהנות מהם. הם נעשים לאור, אבל נרות חנוכה אסור. לכן צריך לשרוף אותו. אבל יש פטנט. אולי אני אקח את השמן שנותר לי מהחנוכיה, ואני אשים אותו בתוך כוס, ואני אבטל אותו בשישים. יש דבר שנקרא ביטול בשישים. מה זה ביטול בשישים? ביטול בשישים פירושו של דבר, שאם יש שישים היתר כנגד האיסור, האיסור בטל. כן? אז מה אני אעשה? למשל, אם יש פה 100 גרם של שמן שהוא אסור, אני אוסיף עליו עכשיו עוד 600, עוד, אני צריך עוד 6 קילו, נגיד, בשביל להוסיף עליו, פי 60, כן, זה מה שאני צריך, ואז הוא יהיה מותר. אבל השאלה היא, אם מותר לעשות את זה. למה? יש לנו כלל, אין מבטלין איסורין לכתחילה בידיים. מה זה אומר?
אסור לי לבטל לכתחילה איסור. יש פה איסור ואני שופך עליו משהו אחר כדי לבטל אותו. אסור. אז איך זה מותר פה? הדין הוא שזה מותר. למה? כי כל מה שאמרנו שאסור לבטל איסורים לכתחילה בידיים זה רק באיסורים שהם איסורים מהתורה. אבל איסורים מדרבנן, מותר לבטל לכתחילה אפילו בידיים. איפה הדוגמה שלנו לזה? בגמרא, מסכת ביצה. הגמרא אומרת, עצים שנשרו בשבת מן הדקל לתוך התנור, ביום טוב מותר להשתמש בהם. למה? מרבה עליהם עצים אחרים ובטלן. שואלת הגמרא, ואקה מבטל איסור לכתחילה בידיים? עונה הגמרא, זה דרבנן, מוקצה דרבנן? שער, הנה ראינו, שדבר שהוא דרבנן מותר לבטל. כדוגמה, אני אתן לכם, בזה אני אסיים. למשל, אדם יש לו עכשיו צלחת, יש לו עכשיו סיר, אשתו עשתה סיר מרק. בפנים המרק הזה יש מלא עופות. בסדר, המרק הזה, שמו אותו על השולחן, הילד עבר מעל המרק עם כוס של חלב, וופ! נשפח חלב לתוך הסיר הזה, וואו, חלב לתוך סיר של בשר. כולם ישר, זרוק את זה לפח! מי אמר לך לזרוק לפח? אם יש פה 60, כנגד הטיפת חלב שנשפחה, הכל מותר, בטל ב-60. אבל בואו ונאמר שעשינו חשבון, וראינו שאין לנו 60 כנגד. מה אני רוצה לעשות? להוסיף עוד מים ועוד תפוחי אדמה ועוד עופות עד שיש 60 כנגד. מותר או אסור? הדין הוא שאם זה היה בשר אמיתי, דהיינו בשר בהמה, זה אסור. למה? כי בשר בהמה הוא מדאורייתא. אין מבטלים איסורים לכתחילה בידיים בדאורייתא. אבל אם זה עוף, בשר עוף, איסורו מדרבנן. מדרבנן מותר להוסיף כדי לבטל. לכן הדין הוא גם כאן, מי שרוצה להוסיף כפדה לבטל, צד הדין זה מותר. יש למישהו שאלות? מה ההבדל בין בשר רגיל לעוף? בשר רגיל זה בשר בקר, ועוף זה עוף. והתורה לא אסרה, התורה לא אסרה בשר עוף. התורה אמרה לא תבשל גדי בחלב אמו. אז חז"ל למדו במסכת חולין שכל האיסור זה דווקא גדי בחלב אמו. דווקא מי שיש לו חלב אם, יצאו עופות שאין להם חלב אם. לעופות יש חלב, הם מניקים את הילדים שלהם? לא, אז עופות זה מדרבנן. לכן עוף זה מדרבנן, וכל סוגי הבקר הם מדאורייתא.